שלום לכולם. למה המזון בישראל יקר כל כך, והדיור יקר, והחינוך פחות מבינוני, והתחבורה הציבורית מקרטעת, ולמה רמת השכר והחיים שלך, הישראלי, לא משתווה לזו של השוויצרי או האמריקאי? האם הציבור הישראלי דל בכישורים? בעל השכלה פחותה, חסר יוזמה, חסר אומץ? ברור שלא. הציבור הישראלי לא חסר לא כישורים ולא אופי. למעשה, בכל מקום שבו עוזבים את הישראלי לנפשו, בכל מקום בו נותנים לו חופש, הוא מזנק מיד לראש הטבלה. ההייטק, המגזר הכי פחות מפוקח, דל הוועדים והרגולציה, הוא לא רק הקטר של הכלכלה הישראלית, אלא ילד הפלא העולמי. בזכות ההייטק הצליחה ישראל, מדינה עם קצת יותר מאלפית מתושבי כדור הארץ, להפוך למרכז החדשנות הטכנולוגי השני בחשיבותו בעולם. את המקום הראשון אגב, כבשה ארצות הברית שבאופן מפתיע נהנית מכמות האזרחים היהודים הגדולה ביותר בעולם אחרי ישראל. גאווה יהודית. אז מה עוצר את ישראל מלהפוך למדינה המשגשגת בעולם? זה קורה משום שבפועל הפוליטיקאים עובדים בשביל קבוצת הלחץ החזקה וההרסנית ביותר בישראל, כלומר הוועדים הגדולים. לפני 16 שנה קם שר וראש מפלגה בישראל וכינה את ההסתדרות פשע מאורגן. הוא עשה את זה על רקע שביתה פראית. עמיר פרץ, יו"ר ההסתדרות דאז, שארגן את השביתה, טען כי אותו שר מחתים את שמם של העובדים השובתים. אבל השר לא התקפל. אין דבר כזה פשע בלי מבצעים, הוא אמר. 16 שנים קדימה, לשבוע שעבר, עובדי הרכבת עצרו את התנועה ל5 דקות. אלפים מאזרחי ישראל הפכו באותן דרכות יקרות לבני ערובה במאבק של העובדים על שיפור תנאיהם. במדינה נורמלית, עובדים ששיתפו פעולה עם הדבר הזה היו יושבים היום במעצר בדרך לכמה שנים בכלא. אנשי העבודה המאורגנת שעודדו, תמכו והגנו עליהם היו לכל הפחות מגונים ציבורית כפושעים, כמו שאמר השר ההוא לפני 16 שנה. כי זו אמת פשוטה, ברורה ושקופה. אבל אתם לא שמעתם אותה מאף פוליטיקאי, כי הם מפחדים. הפוליטיקאים בכחול לבן מפחדים מניסנקורן, הרמטכ"ל של הוועדים, שהפך למועמד של גנץ לשר האוצר. הפוליטיקאים בליכוד מפחדים מאנשי הוועדים, חיים כץ או פנחס עידן, שהתנקמו בהם בפריימריז. הפוליטיקאים של הימין החדש סוחרים את פיהם, כיוון שבנט חולם להיות ליכודניק יום אחד ולא רוצה להתעסק עם בעלי הבית האמיתיים שם בליכוד. אבל מה שהכי עצוב, ואולי מצביע יותר מכל על הסיאוב ועל ירידת הדורות הפוליטית, היא השתיקה של יושב ראש יש עתיד. אתם מבינים? בתוך 16 שנה, הושחתה הפוליטיקה הישראלית עד כדי כך שבנו של הלוחם האמיץ בוועדים הפך להיות המשת"פ שלהם. טומי כינה את הוועדים פשע מאורגן, אבל יאיר בנו מתרוצץ מפאנל לפאנל כמשת"פ פוליטי של ניסנקורן, נלחם בכדי שהאיש האחראי יותר מכל המערכת הכלכלית הלא מוסרית שאנחנו חיים בה, שהוא יהפוך להיות שר האוצר שלכם. יאיר לפיד אומר לנו שניסנקורן הוא איש מצוין, והוא צודק. הוא מצוין בלסחוט את הציבור. בשנים האחרונות ניסנקורן הצליח להשיג לעובדי הנמלים חסינות של 15 שנה מפיטורים, או במילים אחרות, דמי אבטלה בגובה שכרם הממוצע, כלומר משהו כמו 30,000 שקל בחודש, על חשבונכם. הוא הצליח להשיג לעובדי חברת החשמל, בעלי שכר ממוצע של 26,000 שקל, בונוס של 30,000 ש"ח בתמורה לאיזושהי רפורמה אווילית. וכמובן המשיך לסדר לכל ועדי השלטר קביעות, בלי קשר לתפוקה ותרומה, שביתות דלוקס, בלי חוק, דין או דיין, בהם הם יכולים להכריז על מחלה קולקטיבית או לחטוף אזרחים מבלי שיפול שקל משכרם. ניסנקורן עשה את זה כל כך טוב שזה כבר לא מכעיס אותנו. הוא כל כך מצוין בעבודה שלו שפשוט התייאשנו. עד כדי כך התייאשנו שיאיר לפיד, משת"פ הוועדים וגנץ חושבים שהם יוכלו למכור לנו עוד מהקומבינטור שרושש את הכלכלה שלנו כרפורמטור. אני מקווה שכשיאיר לפיד שומע את המילים הנוקבות של אבא שלו, הוא לפחות מתבייש. אבל גם אם הוא, כמו גנץ, בנט וביבי, כבר שכחו מה זה להתבייש, זהות תהיה שם בכנסת ובממשלה כדי לחזור להזכיר לו, לניסנקורן, ולכל קבוצות הלחץ שמבקשות לחיות על חשבון החופש והכיס של הציבור, שתם עידן הפחד. בזהות אנחנו תומכים במס נמוך וצודק, לא רק לטבע ולאינטל, אלא גם לעצמאי הקטן. בתחבורה ציבורית יעילה, שמתבססת גם על ליפט ואובר, ויוזמה פרטית, ולא רק על רגולציה של משרד התחבורה. בחיסול קרטל החלב והביצים, הרגולציה והמכסים שמעקרים פה כל ירק וארוחה. אבל קודם כל, בהחזרת הוועדים הגדולים לגודלם הטבעי. כדי ליצור מבנה כוח חדש,
צודק ודמוקרטי, בו חברי הכנסת שלכם פועלים בשבילכם ולא בשביל בעלי האינטרסים, זהות תשים על שולחן הכנסת חוק צינון של 5 שנים לאנשי ועד במגזר הציבורי והחברות הממשלתיות שמעוניינים להיבחר לכנסת. החוק הזה יקפל את הבסיס הקדמי שהקימו הוועדים הגדולים בכנסת ישראל. הוא יבטיח שניסנקורן, חיים כץ, המזכירה שלו ופנחס עידנים למיניהם לא יוכלו יותר לקחת חלק בהנהגה הלאומית בעודם דואגים לכיסם של מעטים ומחוברים. חוק החופש לעבוד יאפשר לכל ישראלי שרוצה בכך לנתק את ההסתדרות מהכיס שלו. כיום נאלצים מאות אלפי ישראלים לשלם משהו כמו 1,000 שקל בשנה כדמי ארגון, מס הסתדרות שמוטל עליהם. אף אזרח, עובד או ישראלי לא צריך להיות פיון של הוועדים, לשבות או להעביר כסף בכפייה לארגון העובד את האינטרסים והאג'נדה של הוועדים אם אינו רוצה בכך. מצביעי לפיד שחיו עד האיחוד עם ניסנקורן באשליה כמפלגה שלהם תומכת בכלכלה חופשית, תומכת באינטרסים שלהם ובמורשת לפיד האב, מוזמנים להתעורר. יאיר לפיד מכר אתכם לוועדים. הצבעה ללפיד היא הצבעה לניסנקורן. הגיע הזמן למצוא לעצמכם בית פוליטי חדש. מצביעי המפלגות הליברליות, ליכוד, מרץ והימין החדש, מוזמנים להצביע על המפלגה היחידה שתפעל באמת למען החופש שלכם. בזהות אנו מבטיחים שלא נעשה דילים על הגב שלכם. אנחנו מבטיחים להילחם לטובת החופש הכלכלי, הדתי והאזרחי שלכם, בלי פשרות. לא ניתן לניסנקורן ולוועדים להפוך אתכם לכספומטים, גם לא בשביל רווח פוליטי רגעי. זהות תילחם ללא מורא בשביל הכיס והחופש שלכם.